במשרדו של המשנה ליועץ המשפטי לממשלה מייק בלס לא חשבו כי יש איזשהו פגם בהזמנתו של עורך הדין מיכאל ספרד להרצות בפני פרקליטי המדינה על המגמות והחידושים בדיני שטחים, אבל בסופו של דבר בעקבות כמה תלונות שהגיעו לבלס, החליט בלס כי כן יש מקום כי נציגי המדינה ישמעו בהשתלמות שהוא עורך להם היום לא רק עורך דין המייצג פלסטינים, אלא גם עורך דין המייצג מתיישבים. בתחילה זומנו להרצות בהשתלמות היום בעיקר עובדי מדינה ממערכת המשפט, ולצידם גם עורך הדין מיכאל ספרד, המרבה כאמור לייצג בבג"ץ פלסטינים נגד מאחזים לא חוקיים. בכנסת היו מי שזעמו על כך, ובתנועת רגבים אף תבעו לבטל את הרצאתו של ספרד, בטענה כי הוא מזוהה באופן מובהק עם הצד השמאלי הקיצוני של המפה הפוליטית, וההרצאה בנושא דיני שטחים, שאגב אין מושג משפטי שכזה, היא עירוב פוליטיקה במערכת המשפט. בלס אומנם דחה את הדרישה לבטל את הרצאתו של ספרד, אבל החליט אולי לשם האיזון להזמין גם את עורך הדין יצחק מירון, שייצג מתיישבים גם בעתירות נגד ההתנתקות וגם נגד פינוי מגרון. אלא שגם לאחר השינוי הזה, בתנועת רגבים לא מרוצים, הנה עורך הדין בצלאל סמוטריץ'. הבעיה עם ההרצאה של עורך הדין ספרד היא בכך שהיא מוצגת בפני הפרקליטים כהרצאה מקצועית, אובייקטיבית, תחת הכותרת חידושים בדיני שטחים. אגב, המושג שטחים בעצמו הוא מושג כמובן לא אובייקטיבי בעליל, שמשקף התייחסות מאוד מסוימת למרחבי יהודה ושומרון. כשמציגים אדם כזה כאיש מקצוע אובייקטיבי שאמור להעביר הרצאה במסגרת השתלמות מקצועית, נותנים לעמדות שלו כמובן נופך הרבה מעבר למה שהם אמורים לקבל. גם כאשר מוסיפים מישהו מן הצד השני זה לא פותר את הבעיה. ונאמר עוד כי הרצאתו של עורך הדין מירון תהיה בנושא הפעלת החוק הישראלי ביהודה ושומרון, והוא כבר הבהיר שהוא לא בא להרצות על תקן נציג הימין.